ילדונת פרח אהבה, ילדונת קטנה ושובבה, עם טלטלים ועוד גומה ושתי עיניים נשמה. ילדונת גור שמצטנר, ילדונת ענן שמרחף, עטוב שדה בחורף קר, את מאופן של ציפורי הבר. את עדיין ילדה, את ודאי לא יודעת את אשר שתי עינייך מבקשות. היי גאיה! היי גאיה! היי גאיה! היי גאיות! היי גאיה! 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 היי גאיה, היי גאיה, היי גאיה, היי גאיה, היי גאיה, היי גאיוש, היי גאיה, היי גאיה, היי גאיה, היי גאיה, ערב טוב, היי גאיה. היי גאיה! היי גאיה! גיטרה גדולה. גרשון, אה זה לא היא. גיטרה זה לא היא. גופרי זה לא היא. גאיה! אולו, גאיוש, רון השיחה קטנה. גאיוש! גאיה בפאיה! גאיוש. גוש. גאיוש? גאיוש. אוהו, אני מנבא לה עתיד זוהר. אני חושב שגאיה שתהיה גדולה, היא תהיה כוריאוגרפית. תהיה מאוד מוצלחת. פוליטיקאית. אני חושבת שתהיה מדענית או חוקרת, ובשעות הפנאי תרקוד ותתעמל. לדעתי תהיה מתמטיקאית. גאיה הצטיינה בהמון תחומים, אם זה לכתוב, היא הייתה יצירתית, היו לה המון רעיונות לסיפורים, אז אני בטוחה שאולי משהו בתחום הכתיבה, אם זה עריכת דין או חוקרת של איזה תחום. אני חושבת שגאיה תהיה שפית במסעדת יוקרה. גאיה תהיה רופאה. מופעת ספורט. אני אומרת מהנדסת. לא, זה... מתלבט בין מדענית דגולה לרקדנית דגולה. אולי תהיה מומחית לחקר הריקוד או משהו כזה. כשתהיה גדולה, אני חושבת שתהיה רקדנית. כשתהיה גדולה, היא תלמד תהיה רופאה. כשגאיה תהיה גדולה... אני מקווה שהיא תלך ללמוד רפואה ותהיה דוקטורית רצינית. אני מקווה שהיא תעשה מה שהיא רוצה, תביאו לה את המוח. נכון. גאיה, רק מה שאת רוצה. נראית לי ילדה מוכשרת, מדהימה, יצירתית, ופשוט תזרמי.
תעבוד באוניברסיטה. אני אתגרתם. אני חושבת שהיא תצליח מאוד בתחום האומנות. מי זה עליי שהיה אצלי? או בעצם כל מה שתרצה. גיא, כשתהיה גדולה, תהיה אלופת עולם בטאקי, דרוקים, ו... וגו. וקפצתי. היי, גיא. היי, גיא. היי, גיא, מזל טוב לבת מצווש. מזל טוב, אני אעשה גל גלון. לא, אל תעשה גל גלון. גיא, תהיה משווקת כנאפה. או שורית. היי גיאוש, כשהיית קטנה קראנו לך גיא גור, היום זה לא נראה לי כבר כל כך הולם כי את בת מצדוש, אז מזל טוב אהובה. כשתהיי גדולה אני מדמיינת שתהיי מדענית חלל, פיזיקאית גרעין, או שודדת בנקים, או משהו בקרקס נודד. מזל טוב, אני אעשה גיא גלון. מושלם, ושפגעת, ובצד שני... מזל טוב, אוהבים אותך מאוד מאוד, רוצים לראות אותך מאושרת ושמחה בכל מה שאת עושה, וריקוד קטן. אבל הוא לא עושה משהו. היי גיא. גיא, זה בשבילך מהבני דודים. יאללה, אמרי, אתה יכול לעשות את זה? לא! מבטים שלחו אליה